ה-TCC-EZ מיועד לטיפול בפצעים בכף רגל אצל סוכרתיים. חולים עם כף רגל סוכרתית נוירופתית עם חוסר תחושה, קיימים פצעים שהם נמצאים באזורי דריכה. אני חולה סוכרת קשה. זה אחד מהסיבוכים של הסוכרת, פצעים ברגל. הסיכון בפצעים האלה זה החמרה עד לכדי הופעת זיהום ונמק של כף הרגל, מה שיכול להוות סכנת חיים, ובהרבה מקרים, על מנת להציל את החיים, להוביל לקטיעה של הרגל. אני הגעתי פה לאיכילוב במצב מאוד קשה, והמליצו לי לקטוע את הרגל. הרגשה לא נעימה להיות תקוע במיטה. הגעתי לדוקטור לוגר, הוא אמר לי שמאוד מאוד ממליץ על הגבס הזה. כל מטופל שמגיע למרפאת כף רגל יכול לבקש מהרופא לטפל בו במוצר הזה. תהליך הגיבוס נעשה ב3 שלבים. שלב ראשון, טיפול בפצע עצמו. שלב שני, הכנה לגיבוס. שלב שלישי, גיבוס והרכבת המגף. עם תום הלבשת המגף, הפציינט יוצא מהמרפאה בהליכה. שמה שמאוד מאוד טוב בגבס הזה, ה-TCC, שאפשר להמשיך לתפקד, שזה חלק מאוד חשוב בריפוי של בן אדם. משך טיפול ממוצע של כ-42 יום. במהלך הטיפול אנחנו מחליפים את הגבס אחת לשבוע. תהליך פשוט, קל להדרכה, קל ללמוד, קל לבצע. אנחנו נמנעים מיצירת כל לחץ על כף הרגל, וזה למעשה היתרון של השיטה הזו על השיטה המקובלת. אין צורך בעזרים נוספים כמו קביים או כיסא גלגלים לצורך ההתניידות הרגילה. האמצעי הזה מחיש את ההחלמה, גורם גם להחלמה במצבים שלא היו מחלימים אילולא היינו משתמשים באמצעי הזה. השימוש כרוך ב-90% הצלחה, כשמניסיוננו האישי אפשר להגיד שאנחנו אפילו קרובים ל-100%. אחרי 2-3 אני כבר הייתי בעבודה עם ה-TCC, היה הפתעה לכולם. עד שהיה לי את ה-TCC נעדרתי מהעבודה 3 חודשים. מיד אחרי ששמו לי את הגבס, חזרתי לעבודה כרגיל, לא הרגשתי מוגבל ולא הייתי מוגבל. פצעים שהגורם להם הוא לחץ, לא יירפאו בשום דרך מלבד הסרת הלחץ, כשה-TCC-EZ הוא הטוב ביותר לצורך זה.